היום נלמד איך לקלוע את המושב לשרפרף. על בניית השרפרף עצמו יש הדרכה אצלי בערוץ. למרות שהתאמצתי לבנות שרפרף ברוחב שווה, חשוב לבדוק מה הרוחב שיצא בפועל. אני מודד את כל קרשי המושב. אני מקבל פער של 1 סנטימטר בין הקרש הקצר לבין הקרש הארוך. זה לא ממש בעיה, כי חומר הקליעה שלי הוא חבל שעשוי מעשב ים, וזה חומר מאוד לא אחיד, ולכן פשוט נקלע כרגיל, ואם יישאר רווח קטן נטפל בו בסוף. החבל מעשב ים מגיע בחבילות של כ2 קילו. צריך לשחרר את החבל בעדינות מהחבילה, ולהוציא אורך של כ10 מטרים או יותר. האמת שאף פעם לא מדדתי כמה אני לוקח בפועל. תוך כדי שאתם משחררים את החבל, חשוב לשים לב שהוא שלם. אם יש מקומות פגומים, או שהמקום נהיה יותר דק, אני פשוט מושך לראות שהוא לא נקרע לי ביד. לפעמים יש כל מיני קצוות של העשב שבולטים החוצה. אפשר לחתוך את העשב הבולט, ולוודא שהחבל חזק שם. כשאני משחיל את החבל בזמן קליעת המושב, אני לא יכול לעבוד עם כל החבל יחד, ולכן אני לוקח כל פעם קטע של חבל, וקושר המשך כאשר הוא נגמר. אתם כבר תראו. אני לוקח את הקצה של החבל, וקושר אותו בפינה עם קשר כפול. נקרע. אני קושר מחדש. זה חבל שאפשר למתוח אותו, אבל לא יותר מדי. אני אגלגל את הקצה שלי יותר קל להעביר את החבל מצד לצד. לקרשי המושב שעליהם אני קולע, אני קורא מעכשיו צלע. מהפינה של ההתחלה, אני עובר לצלע הנגדית. אני עובר מלמעלה, למטה ומלפף את הצלע. ועובר לצלע הצמודה מלמעלה ויורד למטה לליפוף. משם אני עובר לצלע ממול. מלמעלה ויורד למטה סביב הצלע. ומלפף את הצלע הצמודה. ממשיך לצלע ממול, מלפף מלמעלה ומלפף את הצלע ליד. וחזרתי להתחלה. אני מניח את השארית של החבל בצד, ועושה מתיחה על החבל שהעברתי. אני מתחיל מההתחלה ועובר על כל הצלעות. בזמן המתיחה והעבודה, כדאי להניח את הרגל על השרפרף כדי לייצב אותו בזמן העבודה. חשוב מאוד להצמיד את החבל לפינה. גמרנו סיבוב ואני ממשיך לקלוע. אבל מעכשיו בזמן המעבר של החבל, אני חייב להמשיך להחזיק את החבל שהוא לא ישתחרר, ויאבד את המתיחה. פעולת הקליעה היא כל הזמן אותו הדבר. חשוב כל הזמן להצמיד את החבל לשורת הקליעה הקודמת, שלא יהיה רווחים. אתם כל הזמן מסובבים את השרפרף לפי מקום הקליעה.
אחרי 2 שורות קליעה, כבר אפשר לראות שנוצר קו אלכסוני שהוא חיבור של נקודות המפגש של החבלים. חשוב לשים לב שהוא ישר, והחבלים שם לא מטפסים אחד מעל השני, ושנקודת המפגש צמודה לקודמת. אני עובר לדופן ממול, מלפף, ואז עושה סיבוב לצלע הצמודה ועובר לדופן ממול. אני כל הזמן ממשיך ומקפיד על מתיחה של החבל, וגם על נקודת המפגש של החבלים. נגמר לי החבל. מקום הקשירה צריך להיות נסתר. בשלב הזה זה לא בעיה, פשוט עושים את הקשר באמצע הצלע, כמו שאני מראה פה. אני כרגע צריך לקשור אותו באופן זמני על הצלע, כדי שהוא יישאר מתוח לכמה דקות, עד שיקח לעצמי עוד חבל להמשך הקליעה. האמת שאפשר להכין מראש כמה מקטעים של חבל שיהיו מוכנים כבר מההתחלה. לקחתי עוד מקטע של חבל ואני מגלגל אותו עד לאמצע שלו, וקושר אותו כדי שלא יהיה לי המון חבל למשוך מצד לצד תוך כדי הקליעה. אני משחרר את הקשר שעל הצלע, ומקפיד להחזיק אותו תוך כדי מתיחה. אני לוקח את הקצה של החבל החדש, וקושר אותם יחד בקשר פשוט. חשוב שהמיקום של הקשר יהיה באמצע. אני מותח את הקשר ומוודא שהוא לא משתחרר. הוא ממשיך לקלוע. כל הזמן להקפיד על נקודת המפגש של החבלים. זה הקו האלכסוני שנוצר בין הפינות של הכיסא לכיוון המרכז. צריך להקפיד שהחבלים שם לא עולים אחד מעל השני. מצד אחד, הקליעה היא פשוטה, אבל מהניסיון שלי אפשר להתבלבל. במיוחד בפעמים הראשונות, מתחילים לאבד את כיוון מה הצד הבא כל פעם. הם הולכים ימינה, הם ממשיכים ישר, זה מתבלבל לפעמים, אז תשימו לב. אפשר לעקוב אחרי נקודת המפגש של החבלים. כל עוד יש שם שתי וערב, זה כנראה בסדר. יש לי פה מקטע של חבל שהוא לא יפה. אם זה יצא בחלק הנסתר, אז אני אשאיר את זה. ואם זה יצא במקום גלוי, במקום של המושב, אני אצטרך לחתוך ולקשור מחדש. אתם רואים זה יצא פה, גלוי על המושב. אז אין לי ברירה, צריך לחתוך. אני מחליט לפרק את הקליעה עוד צעד אחד קודם. כי קודם, בזמן הליפוף, החבל בליפוף האחרון עשה לי כל מיני קולות של קראנצ'ים. כאילו הוא הולך להיקרע. אז אני מעדיף לחתוך את האזור החשוד ולקשור קצת קודם. אני קושר וממשיך לקלוע.
הקו הזה הוא קצת באלכסון, והוא לא לגמרי ישר בהמשך לקו הקליעה. אז עם מברג רחב, אני מצמצם אותו ומיישר. אפשר גם להשתמש בפטיש, ויכול להיות שזה יזוז לכם גם בלי פטיש, רק מלחץ ביד. תוך כדי הקליעה, מדי פעם צריך לחזור על זה, ולדחוף עם מברג, כדי לצמצם את החבלים. תוך כדי המתיחה עם המברג, אני הנחתי את קצה החבל מתחת לרגל שלי, כדי שהוא לא ישתחרר ואבד את המתיחה של קליעת המושב עצמו. פה זה קצת נכנס פנימה. ופה זה גם קצת בולט ואני מיישר. החבל הזה הוא קצת סוג ב', כי הוא מאוד לא אחיד. יש לו הובעים שונים, אז קשה הרבה יותר ליצור אחידות. וגם נקודת המפגש באלכסונים הם לפעמים מטפסות אחת על השנייה, כי לפעמים נקבל מפגש בין חבל דק לחבל עבה, ואז זה מאוד קשה לשמור על זה אחיד. אפשר להזמין חבל מחול, ואני מסופק כמה זה כדאי בשביל מושב לשרפרף. אחת הטעויות הנפוצות זה אחרי שקושרים הערכה לחבל הקליעה, מתבלבלים ולא ממשיכים בסדר הקליעה הנכון. אז במיוחד אחרי קשירה, שימו לב. התקדמתי עם הקליעה. אני בודק שהרווח הפנוי על כל צלע יהיה שווה. ואם לא, אני מצופף את החבל לכאן שצריך. בשלב הזה, כשאני עושה הערכה, חשוב לשים לב היכן אני עושה את הקשר. אם אני קושר פה, זה יראה בחוץ, כי זה כבר המושב. אני יכול להחליף את זה באזור החור במרכז, ואז יהיה נסתר, או בחלק הזה, ואז זה ייראה מלמטה. אני בוחר לקשור למטה, כי זה אזור יותר רחב וקל לקשירה. הוא ממשיך לקלוע. עכשיו שהחור המרכזי קטן, כבר אי אפשר לקשור חלק מהחבל יחד. וצריך בכל מעבר למשוך הרבה חבל מצד לצד. גם שימו לב לא להתבלבל איפה ממשיכים לקלוע. שמתי פה כמו פלסטר להגנה על האצבע שלי, כי נהיה לי שפשוף באור. הקליעה בחבל והמתיחה שלו גורמת לשפשופים בידיים שהם יותר משמעותיים מקליעה רגילה. אני מספר לכם הכל שתדעו. הנה אני גם קיבלתי שפשוף באצבע. אם אתם יותר מדי סובלים, פשוט תעשו הפסקה לכמה ימים ואז תמשיכו. אם תשתמשו בחבל יותר קצר, אז יהיה לכם פחות למשוך בכל פעם, אבל תקבלו מלא קשרים. אנו לקראת הסוף. אני שם את הקצה של החבל מתחת לרגל, כדי שישאר מתוח בזמן שאני עושה משהו אחר. אני בודק את השטח הפנוי שעוד לא קלעתי. הוא אמור להיות קווים מקבילים. פה יש לי רווח גדול, ופה נגמר לי המקום. גם פה יש לי רווח גדול, ופה יותר צר. פה זה יחסית שווה. אני מצופף את החבלים עם מברג כדי לקבל רצועות אחידות ברוחב. החבל נגמר לי, ואני קושר אותו בתחתית הכיסא כדי שזה לא ייראה.
אני חוזר אחורה ובודק מאיפה באתי כדי שידע איך להמשיך. כמו שאתם רואים, ככל שהפתח המרכז הוא יותר קטן, הקליעה יותר איטית. זה שלב מאוד מבלבל וצריך כל הזמן לבדוק מאיפה באנו והיכן הצד הקליעה הבא. אם צד הקליעה הקודם היה בצד, אז בפעם הבאה אני אמשיך ישר, ואם באתי מהצלע הנגדית, אז אני אמור לעבור לצד. לאט לאט הרווחים נסגרים. לקראת הסוף, אם המרכז שלי נהיה סתום, אני יכול להרחיב אותו עם דקר כדי לאפשר מעבר של החבל. אני בודק שהכל קלוע ולא נשארו רווחים. אני רואה שנשאר לי פה מקום, אז אני קולע לכיוון הזה כדי לסתום את הרווח. אני חושב שגמרנו את הקליעה. כל השורות מלאות. סיימנו, עכשיו נשאר לקשור את הקצה. אני עושה מעבר עם דקר באמצע ומחזיר את החבל כלפי מעלה. ומוריד אותו בחור ליד, כמה שיותר צמוד ונסתר. ועכשיו נשאר לקשור את הקצה. אני עושה כמה קשרים. וגם פה עושה עוד כמה קשרים. ואחד אחרון. אני חותך את הקצה ומסתיר אותו בין השכבות. והנה השרפרף מוכן.